תמהתי אם השוט הזה היה במקרה בבגאז' כאביזר ראשון שהוא נתקל בו ומפתח גלגלים לא התאים למתאר הזה, או שהיה לו משמעות סמלית. אתה רוצה לפתח את הנקודה הזאת? לא, כי אתה לפי דעתי עלית פה על הדבר החשוב. חבר הכנסת אריה אלדד, תודה לך, תודה גם לך, כתבנו עדי כהן. ועכשיו אנחנו נעבור לזירה אחרת, ירון אברהם. שלום. תמחוק את החיוך מהפנים. אני משתדר. אנחנו עכשיו מדברים על אסד.